אוקיי, שלום לכם, הגעתם למדריך שלי על איך לפתור קובייה 3 על 3. אוקיי, אז בואו נתחיל. וואו! וואו! אז ככה, בואו נתחיל. כמה דברים לפני שאנחנו מתחילים. איפה אנחנו קונים את הקובייה? אני אישית קניתי אותה בצומת ספרים. אתם תוכלו למצוא אותה בסטימצקי, בחנויות כאלה ואחרות, כמו עידן 2000, הפיראט האדום וכל הדברים בסגנון הזה. אני קניתי קובייה מקורית של רוביקס, אבל יש עוד הרבה קוביות שהן מצוינות, ואני לא אחפור לכם על זה כי כל אחד נותן את הקובייה שלו. אוקיי, אז בעצם איך אנחנו מתחילים לפתור את הקובייה? אתם צריכים לדעת שתמיד בצד שמאל של המסך שלכם יהיה רשומים האלגוריתם, שאני תכף אסביר מה זה, של הקובייה, בעצם זה קודים. אז ככה, לגבי כיוונים, יש לנו 5 כיוונים שאנחנו נשתמש בהם בפתירת הקובייה הזאת. והם right ו-right inverted. right כיוון למעלה זה right רגיל, ו-right inverted זה right למטה. אתם בדרך כלל תראו right inverted עם right עם R וצ'ופצ'יק למעלה או out I. left, יש לכם left רגיל ו-left inverted למעלה. B, יש לנו back, ה-back שלנו, הגב שלנו בעצם, לפי מה שאנחנו רואים כלפינו. אז יש לנו את ה-back הרגיל שהוא לכיוון שמאל, לשם, ויש לנו את ה-back inverted שהוא בעצם לצד השני. F, F זה front, זה משהו, האדג'ים, קוראים לזה אדג'ים, כלפינו. בעצם F רגיל ו-F inverted. אוקיי. עוד אחד מהכיוונים, אחד החשובים, זה up. up רגיל לכיוון שמאל ו-up inverted לכיוון השני. אלה הכיוונים. אלגוריתם. מה זה אלגוריתם? אלגוריתם זה בעצם סוג של קוד שאנחנו נעשה כדי לפתור את הקובייה שלנו. לכל קובייה יש דרך אחרת לפתור אותה וגם אלגוריתם שונים בדרך כלל. השלב הראשון הוא יצירת פלוס לבן על הקובייה. זה גם, דרך אגב, זה יכול להיות לא רק לבן, אבל אני בחרתי להתחיל עם הלבן. כמה דברים שאתם צריכים לדעת על הקובייה עצמה. הגרעינים, אני אקרא להם בסרטון הגרעינים, הם לא זזים אף פעם. הם מחוברים לכדור. במקרה יש לי פה כדור. מחוברים לדבר כזה. בתוך הקובייה יש דבר כזה, שהוא בעצם הכדור, שאליו הם מחוברים והם לא יוצאים. זאת אומרת, הם לא זזים, הם נשארים תמיד, הם מחוברים לכאן, בעצם בצורה כזאתי, פחות או יותר, והם לא זזים. אוקיי. אז, הגרעינים, יש לנו את הגרעין הלבן, הוא לא זז. מה שאנחנו כן צריכים לעשות זה להביא אליו את כל שאר החלקים. עכשיו, בגלל שאנחנו רוצים ליצור פלוס לבן, אנחנו צריכים למצוא את כל חלקי האמצע הלבנים. מה זה חלק אמצע? זה החלק הזה. אם יש פה חלק עליון וחלק תחתון, זה חלק האמצע. זה לא גרעין, זה אמצע. הוא כן יכול לזוז. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה כדי להביא את האמצע הלבן הזה למעלה, את השלב הבא. ניקח אותו F inverted, בעצם שמאלה, ולאחר מכן נעלה אותו חזרה למעלה. בעצם העלינו אותו מפה לפה, בפעולה שאנחנו מזיזים את זה שמאלה ולמעלה. אוקיי, אז יש לנו 1. עכשיו אנחנו צריכים להביא עוד מרכז. הנה עוד אחד. אנחנו בעצם צריכים להביא אותו למקום, כל אחד מאלה, כדי שלא יהרוס לנו את האדג' הזה, את החלק, את האמצע הזה. איך נעשה את זה? נסובב את ה-U שמאלה, ונרים את ה-left inverted למעלה. ככה שיהיה לנו כבר 2 אדג'ים לבנים על הטופ. עכשיו, אנחנו רוצים למצוא עוד אמצע. נחפש אותו. הנה הוא. עכשיו מה שאנחנו נעשה,
אנחנו רוצים להביא אותו בעצם או לפה או לפה. אבל הכי נוח לנו להביא את זה לכאן. פעולה מאוד מאוד פשוטה, להרים אותו למעלה. בעצם זה דאבל R. 2 פעמיים R, בואו נעשה את זה עוד פעם. זה היה פה, אני מעלה 1, 2. כבר יש לנו כמעט את כל הפלוס, והאחרון שהאדג' המרכזי שלנו, הלבן, הוא זה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מסובבים את הקובייה כלפינו, שזה יהיה ממש אלינו, ונרים אותו בצורה כזאת. אוקיי, יש לנו את הפלוס, אבל הבעיה שלנו היא שהגרעין והאדג' המרכזי לא מתאימים. מה זה אומר? זה אומר שהגרעין האדום צריך להיפגש עם אמצע אדום גם, שיהיה פה אדום ופה לבן. זה נשמע מסובך, אבל כשנתחיל זה יהיה פשוט מאוד מאוד פשוט. כדי להתאים קודם כל את האדום, פשוט נסובב את ה-U, את ה-up, ונמצא אותו. הנה, אדום, אדום ולבן. הגרעין מרכיז לאמצע, מתאים לאמצע, והלבן מתאים לאמצע שלו, לגרעין שלו. אוקיי, מצאנו אחד. עכשיו, אנחנו לא רוצים להרוס אותו. כי אם אנחנו לדוגמה רוצים למצוא עכשיו את הכחול וכאן האדום, אם נסובב את זה ונחפש את הכחול, האדום שלנו ייהרס. אנחנו רוצים למצוא אמצע וגרעין אחד כרגע שיתאים לנו. מצאנו, כחול וכחול. עכשיו מה שאנחנו רוצים להביא את האדום לגרעין שלו. איפה הגרעין שלו? פה. איך אנחנו עושים את זה? מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו מורידים right inverted את השורה הזאת, ככה שכאן יהיה ריק, והוא צריך להיות פה. אנחנו לא רוצים להרוס את זה, הוא צריך להיות פה. אנחנו נסובב את זה לכאן, ונחליף ביניהם בעצם. בעצם אנחנו מורידים את זה ומעלים את זה חזרה. עכשיו אנחנו נחזיר את הכחול למקום שלו, וברגע שנחזיר את הכחול למקום שלו, גם האדום יהיה במקום שלו. אוקיי, הלאה. במקרה גם הירוק התאים לירוק. אז אני אומר שזה בסדר, וזה בסדר. נתן לפה, וגם זה בסדר. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות, זה להתאים את הלבן האחרון, שהוא פה, לגרעין הכתום, והנה הוא מותאם. רק מה שאנחנו צריכים עכשיו זה להעלות את האמצע הלבן לגרעין הלבן. יהיה לנו. אוקיי, אז ככה. מה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות, זה להשלים את כל הפינות שנשארו לנו, אבל אנחנו גם צריכים לשים לב שיווצר לנו פלוס שורה כחולה ואת זה. זה קצת מבלבל, תכף אני אסביר את הכל. אוקיי, אז מה אנחנו עושים? פינה לבנה. מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות, זה להביא אותה לשורה התחתונה, ככה שנוכל להחזיר אותה למעלה, למיקום הנכון שלה. איך עושים את זה? מורידים את right למטה, right inverted, ומזיזים את הפינה שמאלה, ככה שאנחנו נחזיר את האמצע, לא יקרה כלום הפינה הזאת. אוקיי, עכשיו, אנחנו רוצים בעצם למצוא לבן, לבן זה למעלה, כתום וירוק. הכתום הזה תמיד יהיה בצד שמאל שלנו, בפאה השמאלית, והירוק יהיה בצד הירוק. מה אנחנו בעצם צריכים לעשות? אנחנו בעצם רוצים שזה יהיה פה כתום, ירוק ולבן. אנחנו בעצם מורידים את left, פשוט left, ומביאים את הפינה הלבנה למסלול של ה-left. ככה שיתאים לכתום, ותכף שנעלה את זה יתאים לירוק וללבן. בואו נראה את זה. ירוק, כתום, לבן. אוקיי, פינה הבאה. לבן, כתום, כחול. מה אנחנו צריכים לעשות? מחפשים את הגרעינים, הכתום והכחול. פה ופה. זה אומר שהלבן צריך להיות כאן. בואו נחפש אותו, הנה פה. פה ופה. עכשיו אנחנו נזיז את השורה התחתונה, את D, ונוריד את right inverted, ואחרי זה נרים את הלבן למקום שלו, ונרים חזרה. בעצם
כתום כתום, כחול כחול, לבן לבן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נחפש את הפינה הבאה. הנה, לבן, אדום וירוק. נחפש את הגרעין האדום והירוק. בגלל שהצבע האדום הוא פה, זה אומר שהאדום יוצא מצד ימין. אז הנה הוא, הגרעין האדום, ואנחנו רוצים בעצם להביא את הלבן בעצם לשורה העליונה הזאת, שהאדום היא פה, והירוק היא כאן, והלבן פה. כדי להביא אותו לפה, אנחנו לא רוצים להוריד את זה ככה, כי הפינה שלנו תרד לפה. אנחנו בסך הכל רוצים להעלות אותה לפה. איך נעשה את זה? נסובב. נוריד את right inverted. נסובב את D. ונעלה אותו למעלה בצורה כזאת. ירוק, אדום. פינה הבאה היא כאן, כחול ואדום. עכשיו נמצא את הגרעין הכחול והגרעין האדום. אז נסובב עוד פעם. הפינה הזאת צריכה להיות פה, אדום וכחול. נזיז אותה שמאלה, כדי שנוריד את right inverted, אנחנו נוכל להחזיר אותו למסילה. בצורה כזאת. עוד מצבים שאנחנו יכולים להתקל בהם, כשאנחנו משלימים את הפינות, הפינה פה למטה. איך אנחנו מביאים אותה לכאן? מה שאנחנו נעשה, אנחנו נסובב אותה למסילה שהיא צריכה להיות בה, מול זה, ונסובב את right inverted, בצורה כזאת. בעצם הלבן עכשיו מגיע לנו לפה. כל מה שנשאר לנו לעשות זה לסובב את D, עד שאנחנו נראה אותו, והמסילה תוכל לחזור למקום שלה. אחרי זה, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחזיר חזרה את הלבן למקום הזה, כדי שנוכל להעלות אותו חזרה למסילה שלו, בין הגרעינים הכחול והכתום, כחול, כתום, לבן. אז נסובב, רק left, ואז נסובב את זה חזרה, ונעלה למעלה, left inverted, וככה נקבל את הסיום של השלב הראשון. עוד מצב שנוכל להתקל בו, זה מצב שהפינה נמצאת כאן למעלה. איך נוריד אותה חזרה לשורה התחתונה, שנוכל להעלות אותה למקום שלה? נסובב את left למטה, לאחר מכן נסובב את D בצד השני, ונעלה את left inverted חזרה למעלה. ככה שניהם פה. ירוק, אדום. ירוק, כתום. ככה שנוכל לסובב את הפינה הלבנה, למקום שלה, נעשה right inverted, D ולמעלה. סיימנו את השלב הראשון. נעבור לשלב השני, שהוא השלמת שתי השורות האלה. אוקיי, בשלב הזה אנחנו נצטרך אלגוריתם שאתם תראו אותם בצד שמאל. אוקיי, אז מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות זה להשלים את הפינות האלו. אוקיי, אנחנו רוצים בעצם שהם יגיעו למצב שזה יהיה כחול ואדום. תסתכלו עכשיו. נתחיל עם האדום. יש לנו פה את המרכז האדום, ומעליו כחול. זאת אומרת שאנחנו נצטרך להעביר אותו מצד שמאל. נעשה את האלגוריתם קריאה הזה, כן. U inverted, left inverted, U, left, U, F inverted, U inverted ו-left. העברנו את האמצע שמאלה. עכשיו, נחפש אותו אדום, ירוק. נעביר אותו למרכז הירוק, ונצטרך להעביר אותו עכשיו ימינה. עכשיו נעשה אלגוריתם אחר, שככה נוכל להעביר את המרכז ימינה. בואו נעשה אותו. U, R, U inverted, R inverted, U, F inverted, U ו-F.
ככה העברנו את המרכז ימינה. האלגוריתם, עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא את האדג' הירוק שהוא לא צהוב, כתום. אנחנו רוצים להעביר אותו ימינה כי הצד הזה כבר השלים לנו. והנה הוא. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה את האלגוריתם הבא, אותו אלגוריתם כמו הקודם. U, right, U inverted, right, inverted, U inverted, F inverted, U ו-F. אוקיי. דרך אגב, ה-inverted יופיע בתור I וצ'ופצ'יק. אוקיי, הבא. הנה. מרכז כתום, שאמור להיות כאן, בכחול. נעביר אותו למרכז כתום. עכשיו אנחנו נצטרך לעשות אלגוריתם עוד פעם, שיעביר אותו ימינה. והוא U, R, U inverted, R inverted, U inverted, F inverted, U ו-F. סיימנו את השלב השני. השלב השלישי הוא להשלים פלוס צהוב על הטופ פייס. אנחנו בהתחלה השלמנו פלוס לבן, עכשיו נשלים פלוס צהוב, וגם לזה יש אלגוריתם. אז ככה, האלגוריתם הזה הוא צריך להיות בכיוון מסוים, אנחנו צריכים לעשות אותו מנקודת מבט מסוימת על הקובייה, וכדי ליצור פלוס, אנחנו נעשה את האלגוריתם הבא. אם יש לנו מין חצי פלוס כזה, כאן, אנחנו רוצים שהשניים האלה יהיו רחוק מאיתנו. אנחנו רוצים שהקטע הריק הזה יהיה אלינו. זאת אומרת שאנחנו לא רוצים את זה ככה, אנחנו רוצים את זה ככה. אוקיי? אנחנו רוצים שזה יהיה צד שמאל. עכשיו בואו נעשה את האלגוריתם. F, U, R, U inverted, right inverted ו-F inverted. יש לנו פלוס. במידה ולא הצלחתם לעשות פלוס, תתחילו לשלבים הבאים. אוקיי, במידה והגעתם למצב כזה, אז אתם צריכים לעשות את האלגוריתם הקודם, שהשורה, שתי הפינות שלה, רחוקות מעליכם. זאת אומרת, שזה מולכם בצורה כזאתי, או בצורה כזאתי, זה לא משנה. אז F, U, right, U inverted, right inverted, ו-F. אוקיי, עכשיו כמו בשלב הקודם, נעשה F, U, right, U inverted, right inverted, ו-F inverted. במקרה ויש לכם רק את המרכז לעשות את האלגוריתם הבא, פשוט פעמיים או פעמיים או שלוש עד שתגיעו למצב הזה. ומשם פשוט F, U, right, U inverted, R inverted ו-F. שהוא השלמת הצהוב. איך נעשה את זה? אם אנחנו בעצם במצב כזה, במצב של, אני יכול לקרוא לזה טנק, שהקנה שלו הוא לכיווננו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה שהקנה יהיה לכיווננו, שאנחנו עושים את האלגוריתם. הקנה לכיווננו. ונעשה את האלגוריתם הבא. right, U, right inverted, U, right, U2 ו-right inverted. חזרנו לפלוס. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נמצא צהוב שיהיה בחלק השמאלי של הקובייה שאנחנו מחזיקים. לדוגמה זה יכול להיות בצד השמאלי, הנה הוא, כאן, הוא צריך להיות קרוב אלינו. זה לא משנה כל כך. מה עכשיו עושים? גם זה יכול להיות בסדר. מה שעכשיו עושים, את האלגוריתם שעשינו מקודם, עוד פעם אחת, right, U, right inverted, U, right, U2, ו-right.
right inverted, סליחה. עכשיו, קיבלנו מין פינה. את הפינה הזאת אנחנו תמיד צריכים לשים בצד שמאל שלנו. בעצם במצב הזה. זה תמיד כלפינו. ונעשה את האלגוריתם עוד פעם אחת. right, u, right inverted, u, right, u2, ו-right inverted. יש לנו תוצאה. אוקיי, אחרי שבעצם מילינו את שתי הפינות, שבמקרה גם אדום אחר, האמצע הרנדומלי שאמור להיות שלנו יצטרף אליו, אנחנו נשנה אותו, אנחנו נסבב אותו לצבע M שלו, שזה אדום, נעביר אותו אליו. עכשיו, האדום צריך להיות בבק. כשאנחנו עושים את האלגוריתם הבא, שנעשה אותו אחד שעשינו עכשיו, נעשה אותו עוד פעם, הצד שהוא יושלם, גם אם זה יהיה שני פינות, רק שתי פינות והאמצע לא משנה מהו, הצד שישלמנו צריך להיות רחוק מאיתנו. R inverted, F, R inverted, B2, R, F inverted, R, B2 ו-R2. מה שקרה בעצם עכשיו זה שיש לנו, אני אקרא לזה שיניים. יש לנו שן אחת ועוד שן אחת שהיא לא קשורה אלינו. אוקיי, במידה ועשינו את האלגוריתם של האחרון ויש לנו את הפאה האדומה או כל פאה אחרת, נשים את הפאה המושלמת מאחורה במצב כזה ונעשה את האלגוריתם הבא שאם יש לנו פה כחול אנחנו רוצים להעביר אותו לכחול לכאן, את הירוק ידלג על האדום ויגיע לירוק והכתום לכתום. אנחנו נעשה אלגוריתם לצד ימין והוא כזה F, F, U, left, R inverted, F, F, left inverted, R inverted, U, F, F, והגענו למצב כזה. אוקיי, אז אנחנו נעשה את האלגוריתם הזה עוד הפעם, והוא ככה, F, F, U, left, right inverted, F, F, left inverted, right inverted, U, F, F. חברים, השלמתם את הקובייה. כל הכבוד, סוף סוף פתרתם את הקובייה. את הדף של האלגוריתם של הכיוונים של הקובייה תוכלו למצוא למטה בקובץ PDF. את הקישור לאתר שאני פתרתי איתו את הקובייה תוכלו גם למצוא למטה. אם אהבתם את הסרטון תנו לנו לייק, אם יש לכם תגובה בבקשה תעירו לנו, תנו לנו רעיונות וניפגש בסרטון הבא.